היום אני רוצה לדבר מה קורה בן אדם עבר טראומה בחיים, עבר איזה ניסיון, איזה תאונת דרכים, איזה חולי, איזה משבר כלכלי, וברוך השם, ברוך השם, הוא יצא מזה ללא פגע. יצא. עברי, התבסס כלכלית, הכל טוב יפה, ברוך השם. הייתה סכנה רפואית, אבל לאט לאט התבשרנו בשורות טובות, והכל תקין, והכל נפלא, והכל טוב. איך אני אמור להתייחס לעבר? איך המבט שלי היום, כשכבר הכל תקין, והתאונה הייתה לפני 3 שנים, המשבר הכלכלי היה לפני 5 שנים, היום אנחנו מבוססים כלכלית והכל טוב, איך אני אמור להסתכל על זה? איך אני אמור לחשוב על מה שהיה בעבר? האם בכלל לחשוב על זה? או אל תחשוב וזהו. תחיה את ההווה. תהיה ממוקד בהווה. עכשיו טוב לך, תשמח, תודה. זה הכל. כן, אבל לפני 5 שנים, אתה יודע מה עברתי? עזוב. איך השיר אומר? מה שהיה, היה. נגמר. העיקר להתחיל מההתחלה. ככה השיר אומר. הוא נפגע גופנית, הוא נפגע נפשית, אבל עכשיו הוא השתחרר מהתאונה, גם גופנית, ברוך השם, לא רואים שריטה. נפשית, הוא היה בטראומות, השתחרר, היה בטיפול, בייעוץ, בתדרוך, השתחרר. היום הוא גבר בעמיו. איך אני היום אמור להסתכל על הסיטואציה שהייתה לפני 5 שנים. כן, האדם עצמו שעבר את התאונה הזאת, וברוך השם, היום זה כבר שייך לעבר, אין לו שום קשר היום למה שקרה בעבר. איך הוא אמור, כשמזכירים לו את התאונה, או איך הוא אמור גם בלי שיזכיר לו, הוא אמור להיזכר בזה, או אמור כל פעם שמזכירים לו את זה, אל תזכיר לי את זה. תעשה לי טובה, אל תשגע אותי. די, לא, עזוב. או לא. העולם אומר, נגמר, תמחק, מת. יש את מה שיש עכשיו. עכשיו טוב לך כלכלית? להודות. תודה. עכשיו אתה מרגיש בריא? זהו, סע. מה אתה צריך לשגע את השכל שלך? מה אתה צריך להתבלבל? ככה העולם אומר. אני מבין אותם. כי למה שאני אזכר בטראומות? למה שאני אזכר במעברים קשים שהיו לי? מה זה ייתן לי? מה זה נותן? מה העניין לי אזכר? זה לא נותן לי כלום בחיים. זה רק מדחדך אותי. ומפיל אותי לעצבות. אז למה להיזכר בזה? אני אתן לכם דוגמה. היה לי תלמיד עד גיל 35, לא מצא את השידוך שלו. יום אחד הוא בא אליי בוכה, בחור בגיל 35. הרב, היום נפגשתי עם ה-300. כבר 300 מפגשים היו לו של ניסיונות לשידוך, הוא כבר בן 35. וברוך השם, אחרי הדמעות האלה ואחרי הבכי הזה והתפילות שלו, מצא את הגברת שלו והתחתנו. אבל 15 שנה הבן אדם הסתובב בעולם ללא מוצא. עכשיו כשהוא נשוי ויש לו 2 ילדים,
איך הוא אמור להסתכל על ה-15 שנה הכואבות? או, הנה, שמעתם? הוא לא אמור להסתכל. יפה מאוד. ככה העולם אומר. דרך הבעל שם טוב אומרת לא ככה. בדיוק. דרך הבעל שם טוב אומרת, לא סתם השם העביר אותך את מה שהוא העביר אותך. לכל מעבר בחיים, לכל תחנה בחיים שהיית, כואבת ולא כואבת, נפשית או גופנית, יש שם מסר בשבילך מדויק, וחשוב שתזכור אותו, וחשוב שתפנים אותו, כי בלי זה אתה לא תהיה מחובר אל השם. בן אדם עבר תאונה לפני 5 שנים, מה זה בא לומר לו? בוא בוא בוא, ראית מה קרה לך? אתה רואה? למה היה לך תאונה? סימן שאתה לא מסוגל לשמור על עצמך בכבישים. אתה לא מסוגל. אז איך היום לא היה שום תאונה? אז איך מחר אין שום תאונה? אז איך אתמול לא אין תאונה? כי השם שומר עליך. מי גילה לך את זה? התאונה לפני 5 שנים. המעברים שיש לאדם באים ללמד אותו. הלו, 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 איפה אתה חי? אתה בכלל מבין מה הולך איתך? מה, אתה חי ככה בלי להתבונן? מה, אתה לא קולט מה המציאות מגלה לך, מלמדת אותך? לכל יום יש מסר. יש מסר. יום אחד הכנתי חביתה. חביתה, רבותיי, אני מכין חביתה שנים. עוד כשהייתי לפני החתונה, הייתי תמיד מכין חביתות, לי ולאחים שלי. לפני חודש הכנתי חביתה, קפץ עליי מהשמן שהיה במחבת, קפץ עליי על האצבע ועשה לי קביעה. ולא עזב אותי 3 ימים הקביעה הזאת, היא שרפה. מה קרה? מה זה היה? הלו, הלו. זה שאתה מכין חביתות ולא מקבל קביעות, אל תראה את זה כדבר מובן מאליו. הנה, הנה, אני אראה לך. בוא תראה אם אני שנייה, על פי את השנייה, טיפה סוגר את העין, קופץ עליך שמן, רותח. וכשזה לא קופץ עליך, זה כי אני השם שומר ומציל אותך. לא כי אתה אלוף התיגונים. לא, כי אני שומר עליך. כמה זה חשוב. העולם בורח מהרגעים הלא יפים שלנו. זוג, היה להם זמן שהם רבו דם ואש ותמרות עשן. אחרי 2 חודשים התפייסו. בואי נפתח דף חדש. טוב. פתחו דף חדש. תגיד לי, ומה עם כל הצעקות שהיה לפני 2 חודשים? מה עושים איתם? עודד, היה לפני 2 חודשים צעקות. מה אתה עושה עם הצעקות שהיו לפני 2 חודשים? מה אתה אומר? לא מקרי, לא לי, לא. לא ככה. השם מראה לזוג הזה, בואו בואו תראו, אתם יפהים כמו זוג יונים, מבינים אחד את השני, איזה יופי, איזה תקשורת. הלו! התקשורת הזאת זה אני נותן לכם. בלעדיי, אתה זוכר מה היה לפני 2 חודשים? זה מי שאתם. אתה זה לא המצבים היפים, המוצלחים שלך. לא, לא, לא. בשביל זה מדי פעם
אנחנו מקבלים שיעור מציאותי שמגלה לנו מה אנחנו בלי הרחמים של השם. מצאתי לזה מקור בפרשה. שרה, באיזה גיל נולד לה בן, אתם יודעים? 90. ואברהם, באיזה גיל נולד לו יצחק? 100. הוא היה גדול משרה ב10 שנים. 90 שנה אין לשרה בן. מגיעים האורחים בפרשה, 3 אורחים, מלאכים, ויאמרו אליו, איה שרה אשתך? לא רואים את שרה, איפה היא? אז אומר, היא באוהל. ויאמר, הנה באוהל, ויאמר, שוב אשוב אליך כעת חיה, והנה בן לשרה אשתך. מה זה המילים שוב אשוב אליך כעת חיה? יפה מאוד. ככה רש"י מסביר. רש"י מסביר שהוא אמר לו, שוב אשוב אליך, אני עוד אחזור לפה כעת, כמו עכשיו, מה עכשיו, פסח? אני אגיע לפה פסח שנה הבאה, ויהיה לכם בן. אז הוא אומר לו, שוב אשוב אליך כעת חיה, והנה בן לשרה אשתך. מה זה כעת חיה? כמו עכשיו שאנחנו חיים, ככה שנה הבאה, בעזרת השם, יהיה לכם בן. זה הפשטות. לפי דרך הבעל שם טוב, זה עובד ככה. שוב אשוב אליך. אני רוצה לבוא אליך. ואני בעזרת השם רוצה לבוא אליך. אתה מקבל בן. בתנאי. כעת חיה. הזמן הזה. הזמן הזה, כעת. מה עכשיו? יש לך ילדים או אין לך ילדים? יש לך ילדים או אין לך ילדים? אין לך ילדים. אני רוצה שכעת חיה. כל הזמן תחיי את הכעת הזה. לי אין ילדים, לי אין ילדים, אני לא יכולה להביא ילדים. אני השם ראה לי שאני לא יכולה להביא ילדים. ואז, כששנה הבאה יבוא לך בן, מה תגידי? סוף סוף ילדתי. לא, את לא תגידי ככה. את תגידי, סוף סוף השם הביא לי ילד. לא ילדתי, אני השתניתי. זהו, מהיום אני כבר כן יכולה להביא ילדי. לא, כעת חיה. את צריכה כל הזמן לחיות את הכעת. את עכשיו. מה זה עכשיו? יש לך ילדים? לא, תמיד תזכרי את זה. זה נקרא בתהילים. ומכאובי נגדי תמיד. אדם ששוכח את העבר שלו, בלי לשים לב, הוא נכנס לשגרת החיים, והוא לא קולט כמה ניסים ונפלאות עושים איתו יום, יום, שעה, שעה. איזה נס. מה זה איזה נס? שכחת שהבן שלך עבר תאונת דרכים לפני שנה? לפני שנתיים? מה זה היה? לא, לא, זה הבעיה שזה היה אצלך. אתה לא חי את זה. בורא עולם פעם אחת תראה לך. בוא תבין מה אמור להיות כל יום. ואני כל יום מחדש שומר, מגן, מציל, פודה, מושיע אותך. שוב אשוב אליך. אני אחזור אליך עם ילד, בתנאי. שכעת חיה. תמיד אתה חי את המצב של עכשיו. אתה לא שוכח, גם אם יהיה לך 20 ילדים, אתה לא שוכח את התקופה הקשה שהייתה לך ולומד ממנה. אבא, תזכה אותי ללמוד שאני מצד עצמי, שאני מצד עצמי, לא יכול להביא ילדים. וכל הילדים שיש לי זה הרחמים שלך. זה מקור אחד שמצאתי בפרשה לנושא הזה, מצאתי לזה עוד סימוכים. כשהמלאך אמרת ברכה, את הבשורה הזאת, כתוב כך, ותצחק שרה בקרבה למור. שרה השמעה שהיא הולכת להביא ילד והיא בת 90.
אז ותצחק שרה בקרבה למור, אחרי בלותי הייתה לי עדנה. אני כבר סבתא בלויה, אני כבר אישה בלותי, אני בלויה, איך אני אביא ילדים בגיל 90? איך? אני כבר כולי קמטים, ואדוני זקן וגם בעלי כבר זקן, אז יש לשנינו, אנחנו בבעיה. ויאמר השם אל אברהם, למה זה צחקה שרה למור? מה, היא צוחקת? מה, היא לא יודעת מי אני? היא לא יודעת שאני יכול להביא לאישה גם בגיל 200 ילדים? לא גיל 90. מה שאני רוצה אני עושה. למה זה צחקה שרה למור, האף אמנם ילד ואני זקנתי? מה? למה צוחקת? היפלא מהשם דבר? מה, יש משהו שאני לא יכול לעשות? למועד אשוב אליך כעת חיה ולשרה בן. אתה תראה שיהיה לבן. בואו תשמעו פסוק. מה זה בעייתי? המפרשים כולם מדברים עליו. ותכחש שרה למור, לא צחקתי. אברהם אומר לה, שרה, למה צחקת? מה, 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 מה יצחיק אותך? הוא אמר שיהיה לך בן עוד שנה. למה צחקת? מה שרה אומרת? ותכחש שרה למור, לא צחקתי. אני צחקתי? איפה ראית שצחקתי? לא צחקתי. איפה ראית שצחקתי? לא צחקתי. אוקיי, ואז אברהם בא אליה, הוא היה נביא, והשם אמר לו, למה זה צחקה שרה? אז הוא אומר לה, גברת, למה צחקת? אז היא אומרת, לא צחקתי. מה זאת אומרת לא צחקת? את צחקת או לא צחקת? שרה אומרת, לא צחקתי. אימא לה, מפחיד. למה היא אמרה לא צחקתי? כי יראה. היא פחדה. ממי היא פחדה? היא פחדה שאברהם ייתן לה מכות? שאלתי אותך למה צחקת, למה את עונה? לא, לא צחקתי, מה הוא? לא צחקתי. כי יראה, כי היא פחדה. מה, שרה פחדה מאברהם? אבל אז השם יודע את האמת. אז אם השם יודע את האמת, על מי את אומרת לא צחקתי? מאברהם את לא אמורה לפחד, הוא לא יעשה לך כלום. והבורא עולם יודע את האמת. אז למה שרה אמרה, לא צחקתי, כי יראה. יפה, יפה מאוד. בואו תראו את התגובה של אברהם. ותכחש שרה לאמור, לא צחקתי, כי יראה. ויאמר, לא, כי צחקת. לא הבנתי כלום, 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 מה קורה פה? אברהם שואל את שרה, למה צחקת? לא צחקתי. אומר לה, את כן צחקת. לא הבנתי מה, מה התורה כאן כותבת פסוקים של ויכוח שהיה בין אברהם לשרה. לא צחקתי. את כן צחקת. אני אומר לך שלא צחקתי. אני אומר שאת כן צחקת. אלא אני מבטיחה לך. אתה צריכה לתבטיחי לי. אני יודע שכן. לא הבנתי, מה... היא אומרת, לא צחקתי, והיא אומרת, כן צחקת. מה זה? זה כמו אותו בעל שאמר לי, אשתו, היה לי 100 שקל בארנק. איפה זה? לא יודע, אני... איפה אני יודע? אבל אני יודע בדיוק במצלמות, ראיתי איך שאת מכניסה את האצבע. אני אומר לך שלא. ראיתי, נו. מה זה, כאילו... בעל ואישה שאחד תופס את השני. מה הולך כאן? מה הולך כאן, רבותיי? אני חושב שכתוב כאן נקודה מאוד מאוד חשובה כמו שדיברנו מקודם. שרה צחקה. לכולנו זה יכול לקרות. בגיל 90? איך? איפה? איך אני ילד? מאיפה אתה רוצה שאני אביא? איך?
90 אחרי בלוטי? לא, אין מצב. אז קורה שצחקנו. אבל שרה אימנו קלטה שהיא צחקה. אבל היא מיד עשתה תשובה. וואי, טעיתי שצחקתי. אוי, זה לא היה בסדר שצחקתי. אני חייבת להיות יותר חזקה באמונה. ושרה אימנו הייתה בטוחה שהואיל והיא עשתה תשובה על הצחוק שהיא צחקה, נמחל, אדם עשה עבירה. והוא אומר לבורא עולם, חטאתי, עוויתי, פשעתי. נמחל או לא נמחל? עודד! הרוב? מה זה שאלה של רוב ומיעוט? אין כזה דבר. אדם אומר, חטאתי, טעיתי, טעיתי, מודה, טעיתי, הוא מודה ועוזב, הוא מודה ועוזב, ירוחם, נגמר. כן, כן, הוא מתכוון לזה באמת. אז שרה, ודאי שהיא צחקה, ותצחק שרה בקרבה, ידעה שהיא צחקה. אבל היא הייתה אישה עם יראת שמיים. היא הייתה אישה כי יראה, היה לה יראת שמיים, ומיד היא עשתה תשובה. אז כשהיא עשתה תשובה, היא הייתה בטוחה, נמחה לי, זהו, זה נמחק, לא צחקתי, אין, זה נגמר הסיפור הזה, נגמר. עשיתי תשובה או לא עשיתי תשובה? עשיתי, נגמר. אז מה רוצה ממנה אברהם? אלא? ואז מה? יפה, יפה. ויומר, לא. כי צחקת, גם אם עשית תשובה, וזה נמחה לך, את צריכה תמיד לזכור את הרגעים של הצחוק שלך, שאני מצד עצמי צחקתי על זה. לא האמנתי, צחקתי, אפילו שזה נמחל. אוקיי, לא תקבלי עונש, אבל היה פה מסר. לי יש אמונה או לי אין אמונה? אני מאמינה או אני לא מאמינה? מה הצחקתי מגלה לנו? שלי אין אמונה. אז אם לי אין אמונה, אז איך אני שרה אימנו? אז איך אני כזאת אישה גדולה? הרחמים של השם. ויומר לא, כי צחקת. אברהם אומר לה, נכון שזה נמחה לך, אבל את תמיד צריכה לזכור את זה. שאני צחקתי. כן. רבותיי, לא לברוח מהכישלונות שלנו, מהצחוקים שלנו, מהשנים הקשות שלא היה לנו ילדים, מהשנים הקשות של הפרנסה, מהמצבים שנפלנו והידרדרנו כלכלית. הבורא עולם נותן לך את המצבים האלה כדי שתלמד, תלמד מהם. אתם יודעים מה קורה למי שחי ככה? החיים שלו הרבה הרבה יותר אמיתיים, הוא אמיתי יותר, אבל הוא גם יותר מודה להשם. וואי, תודה לך השם, תודה לך השם. אני רוצה לספר לכם משהו על עצמי. היום באתי לפה ואני לא כל כך מרגיש טוב. לא כל כך מרגיש טוב. כואב לי כאן בפנים בריאות, שיעול חזק, וכבר תקופה ארוכה, שלא היה לי את זה. אתם יודעים למה? למה תקופה ארוכה שברוך השם לא היה לי את זה? כי אני מקפיד לקחת יום-יום ויטמין C. יום-יום! אין יום שאני לא לוקח ויטמין C של חברת סולגר. יפה או לא? פרסומת סמויה. נראה אם הם יתקשרו אליי. בקיצור,
לא פחות ולא יותר. עבר יום כיפור, עבר ראש השנה, חלק, תקין, עוצמות, שירים, תפילות, הכל טוב. באיזשהו מקום נכנס לי מחשבה. מה המחשבה? אין על הויטמין C. מי יכול על ויטמין C? בא בורא עולם ואמר, בוא בוא, חמודי, בוא נשמה טובה, בוא בוא. מה אמרת? C? בוא, אני רוצה לראות איפה הויטמין C שלך. רבותיי, אני עובד על היום 3 ויטמין C ליום, לא אחד, עברתי ל3, ולא עוזר. שיעול, כאב בריאות, ולא עוזר C. מה זה? מה זה? מה זה? מה קורה לי? שיעור. ראית מי עוזר לך? אתה קלטת עכשיו? תזכור, תזכור, אני מלמד אותך משהו שזה לא C, זה לא ויטמין C. הנה, אתה רואה, הוא לא עוזר לך. סימן שזה לא זה. אז מי הציל אותך עד עכשיו? השם. לא ויטמין C. ככה השם מחנך אותנו. ואם תזכור את זה, אם תמיד תחיה את המצב הזה, כעת חיה, ולסרבן. כשאתה תמיד תחיה את הדברים האלה, בורא עולם, אני בלעדיך ליצן, ותצחק שרה. זאת, זה אני, צוחק. אני בלעדיך חולה. אני בלעדיך נופל בפרנסה, בורא עולם. וכל שקל, כל הלקוחות שנכנסים עכשיו לסופר שלי, זה הרחמים שלך. אז מה בורא עולם אומר? ככה אתה איתי? כך עוד. קח עוד ברכה ועוד ברכה. אבל ברגע שבן אדם אומר לעצמו, לא, אדוני, יש פה לקוחות, זה בזכות שאנחנו ידענו לתפוס מיקום נכון, לשים את המזגנים במקומות הנכונים, לשים את השלטים, לשים תאורה נכונה, פרסומות, זה מה שמביא לנו את הלקוחות, הפרסומות. שכחת את התקופות הקשות שלך? שכחת שהייתה לך קריסה בעסקים? שכחת? מה, מה, בשביל מה העברתי אותך את התקופה הזאת? כדי שמה? סתם כי החלטתי לענות אותך? מה, אני בורא עולם שעומם? אין לי מה לעשות בחיים רק לענות אותך? רציתי ללמד אותך! שלא תשכח שזה אני נותן לך את כל הטוב! אני נותן לך בריאות! אני נותן לך שמחת חיים! אני נותן לך את הילדים. ככה. ויומר לא, כי צחק, שרה, שרה, חשוב שכן תזכרי את הצחוק שהיה לך. למה? כי אז את תגידי, אני, אין לי אמונה. אני צוחקת. קשה לי להאמין. אז איך פתאום יש לי אמונה? אז איך אני שרה ממנו? הרחמים של השם. איזה כיף להיות ככה, פתוח, תהיה אמיתי, תהיה משוחרר, תפסיק להתנתק מהכישלונות ומהנפילות. לא, זה היה נגמר, פנינו קדימה, לא היה ולא נגמר. כעת חיה, תמיד תחיה את זה, את הכעת, את הנפילה, את הקושי. מה, זה ישבור אותי? זה לא ישבור אותך, הפוך. אז אתה תתחיל להעריך כל רגע ורגע שטוב לך בחיים. זה לא יהיה מובן מאליו. אני שמעתי סיפור על הרב מחפוד. שמעת עליו? ענק שבענקים. מגדולי הדור. כשהוא מחתן את הילדים שלו, אז הוא יושב עם ההורים של הקלה, או הפוך, עם הצד השני. כן, מה מתחייבים עבור הזוג? מה נותנים לחתונה? הרב מחפוד, אני לא נותן כלום. שיסתדרו. קצת
קצת אני אעזור להם לאולם, טיפה על התזמורת, שיסתדרו. אחרי שעובר שנתיים, שלוש, שהזוג בשיניים ניסו לשרוד, בשיניים ניסו לשלם משכנתה או שכירות או מה, אז הוא קורא להם. אחרי שנתיים, שלוש, שהם התחרבשו, התבשלו, קורא להם. מה נשמע? מה קורה? מה המצב בבנק? חסר לכם משהו? קניתם דירה? למה לא קניתם? מאיפה? איך? אין מה לאכול. ככה? אוקיי. וכמה ילדים כבר יש, ברוך השם? שלושה ילדים? ברוך השם. ועוד אין לכם דירה וכזה? מוציא פנקס צ'קים, מסדר אותם לכל החיים. אז שאלו אותו, אם אתה מתכוון לעזור להם, למה על ההתחלה לא נתת? איזה מבחן? איזה מבחן? על הזוגיות, על היצורות, על המאמצים, אמר הרב מחמוד, אם אני אתן לזוג על ההתחלה את כל העשרות אלפי שקלים ואת כל המאות אלפי שקלים, והם יקבלו את זה ככה על מגע של כסף, הם לא יעריכו, והם לא יבינו מה הם קיבלו עכשיו. קודם כל תטעמו את החיים. תראו מה זה שאין מה לאכול. תראו מה זה שאתם לא יודעים איך סוגרים את החודש, צריך לשלם שכירות ואין לנו מאיפה. תתמודדו קודם, תטעמו את הקושי, את החיים. ואז כשאבא יעזור, כשאבא ייתן את העזרה שלו, יו, אבא, הצלת אותנו, איזה אבא טוב אתה, תודה רבה, יהיה לזה ערך. אתם לא תזלזלו בכסף הזה. כי טעמתם את הקושי, אתם שלוש שנים התבשלתם. זה היה בשבילי, וואי, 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 מסר לכל החיים. ללמוד ממנו, מהרב. אותו הדבר הבורא עולם עושה. הוא נותן לנו תקופה בחיים, מדי פעם תקופות של קושי, לא כי הוא רוצה לענות אותנו. תתחיל, תתחיל, תתחיל לזוז, נראה אותך. תתמודד. נראה, נו, נראה. מה איתך? איך הפרנסה? איך הולך? קשה. איך השלום בית? על הפנים. איך הילדים? זוועה. אוקיי. מה אתה רוצה עכשיו? תרחם עליי, מורה, תרחם עליי. בבקשה. הגברת מתחילה להירגע. תודה השם, תודה. הילדים מתבגרים, נהיה קצת יותר זמן להורים. סיופי. פתאום נהיה יותר רגוע בבית עם הילדים, קצת יותר רגוע עם האישה, פרנסה לאט לאט מתיישרת. נו, נראה מה אתה אומר, נראה מה, אם אתה יודע מה אומרים עכשיו, נו, נראה. השם זה אתה, זה הרחמים שלך, כי אתה הראית לי, לימדת אותי, מה אני בלעדיך. אז אל תשכח את זה, ויומר לא, כי צחקת, תזכרי שאת צחקת, כדי שמזה תביני שכל היראת שמיים שלך, זה הרחמים של השם. יהי רצון שנזכה כולנו ללכת בדרך האמת, אמן כן יהי רצון.